אמש מאומה בכנס לשכת עורכי הדין בדיון שעסק באלימות נגד בני הקהילה האתיופית. כמה מבני העדה פוצצו את הכנס והשמיעו קריאות ראש מחש פושעת. בנוסף קראו לה שוטרים שהיו מעורבים במוות בני העדה רוצחים. כך זה נראה. העבודה האמיתית לנצל את השטח ולהכיר את עמך, את עמך ללכת, לראות את הזקנים, לראות את השחורים הרשנים. אתם עושים, אתם שקיבלתם מבטיחות קושים, אתם עושים פשע נכשל עליכם, פשע נכשל. כן, נמצאות איתנו עכשיו שתיים שהיו בכנס הזה אתמול, עורכת הדין מזי תזזו מדינה ורחל גיל יוסף, פעילה חברתית. שלום רב לכם. מה היה טוב. שם אתמול? ככותרת, פספוס. היו ציפיות רבות מהכנס הזה, לכל מי שנכח בו אני מניחה. אני הגעתי לשם כעורכת דין שנרשמה לכנס מקצועי, שציפתה ממנו גם להיות כזה, שיהיו בו עורכי דין. ולצערי הרב, כשהגעתי למקום, גיליתי תמונה אחרת לחלוטין. וזה אומר, כבר בכניסה הבנתי שהכנס הזה הוא לא רק לאנשי מקצוע, כפי שבדרך כלל קורה באכסניה של לשכת עורכי הדין. כלומר, את לא מרוצה מהעובדה שנכנסו פעילים חברתיים לאותו אירוע? זה לא עניין של מרוצה או לא, זה עניין של איך מציגים את הכנס הזה. ואם מציגים אותו ככנס שהתקיים בלשכת עורכי הדין וככנס מקצועי, אז אני מצפה שיהיו בו אנשי מקצוע, ושהשיח יוכל להתנהל כשיח שמתנהל כמו כל כנס אחר בלשכת עורכי הדין, שאפשר גם לקיים אותו. אם אתה מקיים כנס כזה, אז תקרא לו בשמו, ואל תיצור איזושהי הטעיה. כרגע, לו הייתי יודעת אגב שזה כנס שהוא פתוח לציבור הרחב, אז הייתי יודעת מראש מה לצפות מהכנס הזה, ולדעת גם שצפויות צפויות התרחשויות מהסוג הזה. כלומר, יכול להיות שהם לא, והיה צריך להיערך לכך. לא בחנו את האופציה הזאת שכנראה יהיו מועמד. וכל מי שלקח חלק בכנס הזה, ביוזמה שלו, בפרט לשכת עורכי הדין, ואני גם טרחתי לומר את זה עוד באותו הערב ליושב ראש לשכת עורכי הדין, טעות מרה. כן, הדברים רואים, אז בואי נשמע את רחל, את פעילה חברתית, והחלטת גם להגיע לכנס, למרות שאת לא עורכת דין. נכון. מרגע שהכנס נפתח לקהל הרחב, אז באופן טבעי, המון אנשים שרוצים לשמוע תשובות, גם מקרן בר מנחם, שהיא ראש מחש, הגיעו לשם, כי אנחנו נמצאים מול הבית שלה ומול האחראים האחרים כבר למעלה משלושה חודשים, ואנחנו נמצאים מול הבתים שלהם וכולם מתעלמים, למעט פעם אחת ששי ניצן יצא כשתקעו בשופר ולא נתן איזושהי תשובה ממשית ולא התייחסות רצינית, ואנשים הגיעו גם כי הם רצו לשמוע את קרן בר מנחם, בעיקר בגלל הדבר הזה. וכשראינו שהכנס הולך למקום של שיח מנותק ממה שקורה, כלומר, סף התסכול היה גבוה מדי, סף התסכול היה גבוה מדי, כי בצד אחד יושבים אנשים שמדברים איתך על נתונים ומראים מצגות, ולא מבינים שאנחנו במצב חירום. יש פה מצב חירום. הכנס לא מותאם לקהל היעד. אז את יכולה להבין את התסכול הזה? את התסכול בוודאי, אנשים שיושבים. את העובדה ששיבשו את הכנס? תראי, אנשים שיושבים במשך ארבעה חודשים מתחת לאותם בתים, גם של ראשת מחש, ומחכים לתשובות ומחכים למוצא פיה, להכניס אותם לתוך חדר, חדר שקוראים לו, שהדיון בו הוא לכאורה דיון מקצועי, הוא לא דיון כפי שהם מצפים לעשות אותו. אתה מצפה לעשות דיון עם אנשים שמוחים כל יום, אז תרד מהמרפסת, תיגש אליהם ביום יום, אתה לא צריך לקיים בשביל זה כנס, ובטח ובטח לא לומר שזה כנס מקצועי. וגם הישרה המקצועית היא גם אולי אלף, אם אתה מפחד להגיע לציבור, לעשות מסיבת עיתונאים, ליצור קשר עם הציבור בצורה כזאת או אחרת, כי אי אפשר להשאיר את הציבור, לצפות שהציבור לא יבקש תשובות, וכשיש הזדמנות ומכניסים אותו, לצפות שאף אחד לא יגיד כלום. אנחנו, ולא לחכות לתקרית הבאה, שבוא נקרא שלא תגיע, ושוב אנשים יצאו לחובות. אבל אנחנו ישבנו שם, ובאמת אנשים ישבו וניסו להקשיב כמה שיותר, ובסוף מה שקרה זה שמרוב ניתוק ומרוב חוסר הבנה של הסיטואציה, יושב ראש לשכת עורכי הדין החליט, בגלל קריאות שהיו שם, להפסיק את כל הכנס, במקום להוציא את מי שמבחינתו הפריע ושיבש את המהלך הזה. עכשיו, יושבות שם משפחות, יושבים שם אנשים, אחות של סלומון ישבה שם ורצתה תשובות.
היא יכלה לקבל תשובות. קורבן האחרון ישבה שם בשורה הראשונה. ואנחנו נאלצנו גם לבקש ממש מאבי שיעלה אותה, ולפחות שהיא תקבל תשובות. וגם זה היה כרוך במאמץ לגרום לו להבין שלפחות אליה תתייחס, כי אם יש פה אחות שכולה צריך להתייחס אליה. אני אומר לסיכום שיש פה, אנחנו כחברה חוטאים כל הזמן כלפי הקהילה האתיופית, חוטאים בזה שמנחסים לה את המחאה הזאת, את כל הנושא של שיטור היתר והתנהלות המשטרה והתנהלות מחש, הרי כל הארגונים האלה חוטפים ביקורת חריפה מכל עבר, וזה לא נכס של הקהילה, ואנחנו חוטאים פעם נוספת כשאנחנו מקיימים לכאורה דיונים כאלה. אבל כן צריך להתקיים דיון בין שני הצדדים. אבל לא באופן הזה. תתאים את הדיון לזירה, למקום שזה נמצא. אתה לא יכול ליצור מראש מציאות שהופכת להיות כזו, ואחר כך כחברה אנחנו חוטאים שאנחנו עושים ניתוח לאירוע הזה על סמך מה שקרה שם. בואו ננתח לפני, איפה האחריות של מי שיזם את הכנס הזה ותערך באותו בדקה 99 לפתוח אותו לציבור הרחב מבלי להיערך לזה כראוי. כן, הדברים ברורים, עורך הדין. אני רוצה להוסיף במילה ממש במשפט, שצריך לעשות תיקון מהשורש ופשוט להעמיד שוטרים שעוברים על החוק, להעמיד אותם לדין ומשם להתקדם, כי זו צריכה להיות נקודת המוצא, ששוטר שפוגע באנשים עומד לדין. אוקיי, עורכת הדין מזי תזזו מדינה, רחל גיל יוסף, תודה רבה לשתיכן שהגעתם.